אז קודם כל צהריים טובים, תודה אסתי, תודה רבה גם על ההצגה. מאוד מאוד משמח אותי להיות פה, אני מרגישה בקרב שותפות, ואני גם מאוד גאה בכל המהלך של איתך מעכי, לראות את 325 היום כל כך חי, רלוונטי ופרויקט מעורר גאווה גדולה, ואם אני יכולה להגיד גם בסוגריים געגוע. ואני ככה, אסתי, הצגת שאני אדבר על ההיסטוריה בעשר דקות, אז אני חייבת לומר שאם אני נאמנה לבקשה הזאת לדבר על ההיסטוריה, אז הייתי מתחילה באי שם לפני 100 שנה ואולי גם יותר, במאבק לזכות הבחירה לנשים ובמה נשים עשו במלחמת העולם הראשונה פה בארץ ישראל, ואיך אז כבר קיימו את 1325. אבל אנחנו לא נרחיק לכת ב-100 שנה של 1325, אלא נדבר באמת כנקודת התחלה טובה לשיחה משנת 2000, 31 באוקטובר, מההחלטה עצמה, ואני חושבת שהשאלה שהנחתן לדיון של הייצוג המהותי, היא אולי האתגר החשוב והגדול ביותר של הלוקליזציה, של אג'נדה בינלאומית לישראל, ואיך היא הופכת למשמעותית, ולמה היא באמת כל כך חשובה. אז אני קודם כל אפתח בכך שאני אגיד שאני חושבת שאחד הדברים שמייחדים את ההחלטה, ולכן כל כך חשוב שהיא הפכה להיות מתורגמת בחוק הישראלי, בסעיף 6ג1 שמחייב ייצוג מגוון, כמה אלמנטים בהחלטה שכבר מראים לנו את הדרך, שלא מדובר רק בדרישה של ייצוג מספרי, אלא בעצם כורכת בתוכה גם את הדרישה למהות. קודם כל מעצם ההחלטה במועצת הביטחון, שאומרת לנו כבר שהמטרה של ההחלטה היא לא רק לקדם את הנשים, ולא רק כדי להגיע לייצוג מספרי צודק ככל שיהיה, זה כמובן מטרה חשובה בפני עצמה, אבל המטרה היא שלום וביטחון, כלומר המטרה היא כבר מהותית, מעצם האכסניה של מועצת הביטחון, ומהקונטקסט שבה התקבלה ההחלטה, שזה רובד אחד שמייחד את ההחלטה והופך אותה לכרוכה בין הייצוג המספרי לייצוג הפורמלי, גם הדרישה בתוך ההחלטה לייצוג מגוון, מגוון בזהויות וגם ייצוג מגוון של ארגוני נשים, שיש כבר את הפרספקטיבה של מה המשמעות של שילוב נשים במוקדי קבלת החלטות, של העמדות השונות, של איך להגיע לביטחון, של איך להגיע לשלום, כבר כורכת בתוכה גם היא, אמירה מהותית ביחס לאיך צריך להיות הייצוג, וכמובן האלמנט הנוסף שהוא גם מייחד את ההחלטה, זה הכריכה הייחודית של לא רק ייצוג, אלא גם הגנה, הדרישה להגנה וגם התמאת ניתוח מגדרי, גם הכריכה הזאת הופכת את דרישת הייצוג למהותית, ולא רק מדברת ברמה הפורמלית של מספרים. אני חושבת שזה אחד הדברים, זאת אומרת, שלושת המאפיינים האלו של ההחלטה, הפכו את הפוטנציאל שלה לכל כך גדול בעיניים של איתך מעכי, כשהייתה ההחלטה, באמת לקחת את ההחלטה, את 325, כאמצעי לקידום לא רק ייצוג מספרי, אלא גם ייצוג מהותי, ולמעשה היישום של האתגר הזה והיישום של באמת השאלה של איך לא רק להוביל שינוי מספרי, היה אתגר מהיום הראשון, כלומר מהיום הראשון שבו
לקחנו על עצמנו לקדם את יישום החקיקה, שכמובן היה מאוד רחוק ממימוש, כלומר בשלב הראשון, אי שם ב-2008, לא רק שתמונת המצב הייתה כמעט מספרים זהומים של סדר גודל של 10% ייצוג, בוודאי לא ייצוג מגוון, בוודאי לא ייצוג מהותי, לא רק שזאת הייתה תמונה, אלא גם הידיעה והמודעות ביחס לחשיבות הגדולה שעומדת מאחורי הייצוג, כאשר רק אני יכולה לומר שכבר בתחילת הדרך, נציגות של הרשות לקידום מעמד האישה, שהיא הגוף האמון על יישום החוק, פנו אלינו בבקשה של בואו נלך צעד צעד, נעשה קודם כל ייצוג מספרי, ואחר כך נדון בכל השאר הדברים, כלומר אחר כך נדון בייצוג המגוון, במהות, אבל נלך בצורה אסטרטגית, וההחלטה שלנו הייתה, עם כל הקושי, ותכף נדבר גם על המחירים, היא באמת לקרוך את כל הדברים יחד, מתוך ההבנה שזה לא יהיה מספיק משמעותי ומחולל שינוי, אם אנחנו רק נתחיל לדבר ברמה המספרית. אחד האתגרים המהותיים שעמדו למול ההחלטה הזאת, היא שאין קטגוריה משפטית בעצם שמחזיקה ייצוג מהותי. כלומר, ייצוג עולם אנחנו מכירות מתוך הסעיף החוק, ולא רק מסעיף 6ג1, אלא בסעיפים שונים. ייצוג מגוון, נולדה הקטגוריה הזאת בתוך סעיף 6ג1, שבעצם קטגוריה לשונית מאוד חשובה, אגב היא נולדה כפשרה למול הדרישה לייצר קווטה של נשים, אבל בסופו של דבר הפשרה הזאת כן יצרה לנו קטגוריה מאוד חשובה ומהותית של ייצוג מגוון, אבל איך אנחנו עושות, למעשה איך אנחנו דורשות ייצוג מהותי. ופה בהקשר הזה אנחנו בעצם עשינו כמה צעדים שחשבנו שיכולים לקדם ייצוג מהותי. אחד מהם הוא בהחלט לדרוש את הייצוג המגוון. אני יכולה ככה להזכיר את העתירה שהגשנו נגד ועדת טרכטנברג בנושא של המחאת הקיץ, כאשר היו כבר 5 נשים מתוך 14 חברים, תודה אסי ראיתי, שבעצם זו הייתה פעם ראשונה שהדרישה של לא רק להעלות את רף ייצוג הנשים, אלא גם להתבונן על זהויות, הדרישה הזאת התקבלה, זו הייתה הפעם הראשונה שמונתה אישה ערבייה לוועדת בדיקה ממשלתית, אמנם חבל לא לחשוב על זה שזה רק ב-2011, אבל בכל זאת ניקח את השמחה שזה קרה, ומתוך ההבנה, שהייצוג המגוון ייצר עוד מהויות ועוד משמעויות על השולחן שלא ראינו עד לאותה נקודה, ככה בהתחקות אחרי באמת מה הייתה המשמעות של ייצוג שכזה, ולקרוא מתוך קריאת פרוטוקולים, ראינו שדוקטור רבי אבסיס, שהיא הייתה הזאת שמונתה, בהחלט הביאה לתוך ועדת הדיור של מחאת, של ועדת טרכטנברג, עמדות שבוודאות לא היו מגיעות לולא היא הייתה נמצאת שם, ויותר מכך, היא לא רק שזה הובא לשולחן, היא הייתה בעלת הסמכות. כלומר, היא הייתה יכולה להצביע, ואני חושבת שפה ככה את הדוגמה לפוטנציאל של איך אנחנו מחברות בין ייצוג וייצוג מגוון לבין מהות, אבל כמובן שזה לא מספיק, וכמובן שאי אפשר להניח את כל דרישות המהות וכל הפרספקטיביות השונות, לא רק על נשים, אלא גם על נשים מקבוצות שונות באוכלוסייה, ולכן הקטגוריה המשפטית הנוספת, שבה עשינו שימוש, היא לא רק בדרישה של ייצוג של 6ג1, אלא בדרישה הנוספת שיש בחוק שיווי זכויות האישה, שדורשת ניתוח מגדרי של הצעות חוק, ובעצם לעשות את האנלוגיה הזאת, ולומר, יש לנו גם קטגוריה משפטית, שמחייבת לבדוק מהות, שמחייבת לייצר, לא, גם אם לא תשובות, אלא שאלות מהותיות, ביחס לניתוח מגדרי, ביחס לניתוח פמיניסטי של כל החלטה והחלטה בחדר. זה היה אחד הכלים שאנחנו דרשנו בעצם ועדת טירקל שעסקה
במשט הטורקי ב-2010, מתוך הניסיון באמת לשלב גם דרישה של ייצוג מספרי וגם דרישה של ייצוג מהותי. יחד עם זאת, אני חייבת ככה להמשיך ולומר את האתגרים הנוספים של דרישה שכזאת, שאנחנו נתקלנו בעובדה שברגע שאנחנו דורשות דרישות מהותיות, כמו שדרשנו בוועדת טירקל ובוועדות למול ועדות נוספות, התמיכה הציבורית מתקשה לחבק ולחזק. כלומר, ברגע שמדובר על ייצוג מספרי, יש באמת קואליציה רחבת היקף, משמאל ומימין, קבוצות שונות באוכלוסייה שתומכות ומחזקות את הדרישה הזאת, וזה כשלעצמו חשוב, אני חושבת שבאסטרטגיות של תנועות גדולות בעולם, תנועות של נשים, ההיבט המספרי של הדרישה, לכלול נשים, לכלול את הקולות, מבלי לייצג מהות, היה לה כוח רב, ובהחלט ברגע שיש ניסיון לייצר מהות, להגיד, רגע, אנחנו לא רוצות רק נשים, אלא אנחנו רוצות פרספקטיבה מסוימת, יש מחיר מסוים בעצם למתח הזה של להחזיק את שני הדברים. ניסינו להחזיק את שני הדברים, ועודנו מנסות, בדרישה לתוכנית פעולה לאומית, כלומר, זה בדיוק היה הצורך באסטרטגיה, תוכנית פעולה שגיבשנו יחד עם ארגוני נשים, ויש פה הרבה שותפות למהלך הזה, בשנת 2014, שאמרנו, אנחנו רוצות גם וגם, כלומר, אנחנו לא רוצות במתח הזה בין הייצוג המהותי למספרי, אנחנו רוצות גם וגם, כאשר אנחנו, אני חושבת שגם היום מבינות שקודם כל הדרישה הזאת היא לגיטימית וחשובה, ועדיין חשוב להסתכל על תוכנית אסטרטגית כמכלול, ולהבין שלצד המספרים ולצד הייצוג צריך לפתח את האג'נדה, וצריך לראות איך באופן הכרחי ומנדטורי זה מגיע לשולחן קבלת החלטות. אבל ברור שמבחינתנו, ואני מסתכלת כפמיניסטית, יש חובה לעשות סדרי עדיפויות ולהחליט מה כרגע מצד אחד הריאל פוליטיק, ומצד שני מה מבחינתי החזון שלי, הדגל שלי על השולחן. ובהקשר הזה אני ככה אסיים ואומר שאני חושבת, אני מסכימה עם השאלה על השולחן, אני חושבת שיש הרבה מקום להיות, לפתח את האג'נדה, לשים את הדרישות המהותיות שלנו על השולחן, לא לחשוש מזה, ולדעת שאנחנו כבר רשת מספיק רחבה של ארגונים, של פעילות, שיכולות לעשות את החלוקה בינינו, של חלק שידרשו בנקודות מסוימות את המהות ואת התוכן, וחלק ידרשו את המספר, ואני חושבת שלא צריך לחשוש מזה, והלוואי שאנחנו באמת נמצאות במקום הזה, ואני חושבת שראוי שכך, במקום של לפתח באמת את העמדות, בשלב הראשון אולי מחוץ לשולחן קבלת החלטות, אבל בשלב הבא, בתוך שולחן קבלת ההחלטות, ולהציב עמדות פמיניסטיות, ברורות ואידיאולוגיות, ביחס לאיך הייצוג צריך להיות, מעבר באמת לרמה המספרית. אז תודה. אני לא אלך אחורה להיסטוריה, אני רק אזכיר שההחלטה הזאת שאנחנו מדברות עליה, 1325, היא הראשונה בסדרת החלטות של האום, שכולם ביחד מהווה את אותה אג'נדה של נשים שלום וביטחון, וכאשר האום קיבל את ההחלטה הראשונה, 1325, זאת הייתה בעצם ההזדמנות הראשונה שמועצת הביטחון של האום, בעצם הגוף המחוקק, אם אפשר להשוות את זה למשפט, למערכות משפט יותר דומסטיות שאנחנו מכירות מהמישורים הלוקליים, הפעם הראשונה שמועצת הביטחון של האום באמת הקדישה דיון נפרד, למעשה יומיים של דיונים,
לצרכים הייחודיים, לנזק, לסבל הייחודי של נשים כמגדר שעומד בפני עצמו, נשים כקורבנות, וכמובן גם לנשים עם היכולות שלהן, ועם התרומה והמשמעות של הנוכחות המלאה שלהן בכל תהליכי קבלת ההחלטות. עכשיו, אמרתי, אני לא אלך להיסטוריה, אבל אני מדגישה את זה בגלל שזה לוקח אותי לעיקר הדברים שאני רוצה להביא כאן היום להתלבטות האסטרטגית הזאת שאתן זרקתן לפתחנו. אני רוצה להסב את תשומת הלב לעניין שלא תמיד אני חושבת שמות לב אליו, שמבחינת התלבטויות של אסטרטגיה ושל טקטיקה של פעילות פמיניסטית, בעצם הייתה כאן הכרעה מאוד מאוד חשובה בהתלבטות הקבועה, שבין האם להתייחס בנפרד לנשים, לבין השאיפה לכלול את הנשים בכל המערכים ובכל מישורי הפעילות ובכל הנורמות והעשייה של קבלת החלטות הקיימות. החלטה הזו 1325 וכל אלה שבאו בעקבותיה באג'נדה של נשים שלום וביטחון, בעצם ציון דרך גם במובן הזה של הכרה ברורה בכך, שללא התייחסות יהודית נפרדת, ללא טיפול נפרד, ללא הקצאת משאבים גם, כמובן, שעומדת בפני עצמה לאותו מנגנון יהודי נפרד וייחודי שהקימו בשביל אנשים, אז העניינים של אנשים, הצרכים של אנשים, שהם נבדלים מאלה של גברים, הם לא יקבלו מענה. הם לא יבואו לידי ביטוי, והם לא יקבלו מענה, וזכויות נשים יוסיפו להיות מופרות בזו אחר זו אחר זו. ומציון הדרך הזה ברמה הגלובלית הבינלאומית, אפשר היה גם הרבה יותר בקלות לקדם את ההתעקשות הנפרדת על השגת היעד הנפרד במסגרת תוכנית האום של ה-Sustainable Development Goals, ה-SDGs, התוכנית, יעדי הפיתוח של האום. אז אני מניחה שחלק מאיתנו מודעות לכך שלקח שנתיים שלוש של מאבק מאוד מאוד עקשני לגרום לכך שבמסגרת אותם 17 יעדים של תוכנית האום לפיתוח בר קיימה, יהיה גם יעד נפרד שיעמוד בפני עצמו, אנחנו קוראות לזה ה-stand-alone goal של gender equality. והטיעון נגד היה, כמובן, אנחנו כולנו יכולות להבין מיד מה הטיעון נגד, שהמגדר חייב להיות ממילא ובאופן טבעי ובאופן אינהרנטי, חלק בלתי נפרד מכל אחד מהיעדים האחרים. וארגוני הנשים ונשים שהיו באמת במקומות מספיק חשובים בדיונים הבינלאומיים האלה, עמדו באופן מאוד מאוד עיקש ובאופן מאוד מאוד חזק על כך שלא, זה צריך להיות יעד שעומד בפני עצמו, שווה ערך לכל היעדים האחרים, וכמובן הוא צריך גם להקרין ולהשפיע, כי כל היעדים, כמו כל הנושא של זכויות אדם, הם כולם בלתי ניתנים להפרדה, הם כולם שזורים זה בזה, אבל אני באמת רוצה להגיד פה שמהניסיון שלי, מהזווית שלי בוועדה, בוועדת סידו ובהרבה עשייה שהייתה קשורה לה, אני יכולתי לראות איך המנגנונים הנפרדים האלה, בין אם זה התוכנית של 1325 וכל האג'נדה של Women, Peace and Security, בין אם זה אותו יעד 5 של ה-SDGs, של ה-Gender Equality, איך הם באמת משפיעים על כך שנשים וצורכיהן של נשים והאינטרסים של נשים וזכויות של נשים נבדלות וייחודיות ועומדות בפני עצמן, באמת מקבלות את המענה, מקבלות את ההתייחסות הנחוצה והראויה. ברור לי שללא הקצאת המקומי שלהם, כולל המנגנונים היהודיים לצורך הפעלת המקום הזה, ומנגנונים של יישום ופיקוח על כל אותן החלטות ותוכניות, שום דבר לא היה זז. ומכאן אני רוצה לטעון שאנחנו צריכות להפיק לקח מאוד מאוד חשוב. האסטרטגיה הזו של הקצאת התייחסות נפרדת ומקום נפרד, שכמובן צריכים להתלוות לו כל המשאבים, היא קריטית. ואני אומרת את זה מול האסטרטגיה שבה אנחנו מאוד מאוד מאמינות, ושאותה אנחנו הרבה פעמים מאוד מדגישות בדיוק בהקשר של 1325, אותה אסטרטגיה של הטמעת חשיבה מגדרית. Gender mainstreaming. אני רוצה לטעון שבאסטרטגיה של ההטמעה יש סיכון. תמונה בסכנת ההיטמעות, וזה נורא מעניין שהמונח בעברית שנבחר לתרגום של הפעולה של הג'נדר מיינסטרימינג זה הפועל הטמעה, כי בעצם אין לנו מילה יותר מתאימה, אבל כשאנחנו מסתכלות במילון ובודקות מה באמת התרגום של הטמעה, זה לא מיינסטרימינג, זה אסימילשן, וזה בדיוק מבטא את הסכנה.
וכמו שאמרה לי, אני אף פעם לא אשכח את זה, אחת מראשות מארגון זכויות נשים מנורווגיה, באחד הדיווחים שנורווגיה דיווחו לנו לוועדה, היא אמרה שבנורווגיה מה שקרה זה gender is being mainstreamed away. זאת אומרת, המגדר הופך להיות רק אחד משורה של נושאים שדורשים התייחסות, ובמקום להתאמע באמת ולהשפיע מבפנים, הוא פשוט נבלע והולך לאיבוד. עכשיו, זה לא שג'נדר מיינסטרימינג הוא משגה, ואני בשום פנים ואופן לא קוראת לזנוח אותו, אני רק טוענת שאסור שהוא יהפוך להיות אסטרטגיית פעולה יחידה, שאנחנו חייבות כל העת לעמוד על המשמר ולמנוע את אותה סכנת אובדנות, ומכאן חייבת לבוא גם ההתעקשות על הנפרדות, וזה מוליך אותי להתעקשות על הפריטטיות. הפריטטיות היא מפתח. אני רואה את כל האסטרטגיות האלה שזורות יחד. ואני רוצה לטעון שההתעקשות על פריטטיות ממשיכה את ההתעקשות על המנגנונים הנפרדים, על אותו יעד נפרד של שוויון מגדרי במסגרת ה-SDGs, על אותה תוכנית פעולה נפרדת של אג'נדה של Women, Peace and Security, ובכל אלה אני רואה ביטוי ויישום של תפיסות של שוויון מהותי. כי ברור לכולנו, ולדברים שבאמת לא צריך להגיד בפורום הזה, הפטריארכיה לא תבוא לקיצה רק באמצעות השוויון הפורמלי, ואני אדלג פה על המניפסט הפמיניסטי הזה, אני חושבת שהוא באמת מיותר כאן. אנחנו חייבות את התהליכים של השוויון הטרנספורמטיבי שישנה את מערך האמונות העומד בבסיס של הפטריארכיה, וכל זה יתרחש רק באמצעות אימוץ של פרקטיקות משפטיות של שוויון מהותי, כולל הכלי הכל כך מאיים של העדפה מתקנת ושל מכסות, של קווטאז, עד שנגיע לפריטטיות, כלומר שוויון מספרים מלא 50-50. זו צריכה להיות נקודת הפתיחה המובנת מאליה, מבלי לחשוש מהתנגדויות, וברור שההתנגדויות יבואו, ושוב בפורום הזה אני לא צריכה לפרט מאיפה יבואו ההתנגדויות ואיך אנחנו נענה להם. אני רוצה להסביר, כמה דקות עוד נשארו לי אסתי? אני פשוט לא רואה אותך. טוב, אני מקווה שיש לי עוד 3 דקות לפי החישוב שלי. למה הפריטטיות כל כך קריטית? כי היא מתחברת לאותן השאלות שאתן העליתן כאן. השאלה של האם לא הגיע הזמן להפסיק לספור את הראשים, כמו שקראתם לזה, כדי שנוכל להבטיח השפעה של ממש בכיוונים מנשים שבאמת מקדמים נשים, מכיוונים שהן פמיניסטיות באמת, של נשים שהן פמיניסטיות באמת, ולא רק ישמשו עלי תאנה. הטיעון שלי הוא, ואולי פה אני קצת פרקליטת השטן, זה שבשום פנים ואופן אסור לוותר על ספירת נשים. ויותר מזה, ספירת נשים היא קריטית, ספירת ראשים היא קריטית. בדיוק כמו ההתעקשות על המגנונים הנפרדים. הנוכחות של נשים היא קריטית, ויותר קריטי מזה זה כמה נשים, ומכאן דרישת הפריטטיות. והנימוק שלי הוא כפול, גם פרגמטי וגם מהותי. ברמה הפרגמטית, כי להבנתי המשפטית, ואולי אני טועה ותקנו אותי אם אני טועה, אבל להבנתי המשפטית זאת בעצם הדרך היחידה שלנו באמת לשלוט ולהשיג יעד שהוא בר השגה. אני לא שואלת עכשיו אם הוא בר השגה מבחינה מעשית פוליטית, אני שואלת אם הוא בר השגה מבחינת לסמן יעד ולראות שמשפטית באמת הגענו אליו. כי להבנתי אין לנו שום דרך פורמלית או משפטית להבטיח שאנשים שתיבחרנה לתפקידים מסוימים תהיינה באמת פמיניסטיות. אין לנו יכולת לעשות מבחני התאמה, לעשות ועדות קבלה כאלה. אני באמת חושבת, עם התיאור הכל כך חשוב ששמענו עכשיו על ההיסטוריה ועל השיקולים האסטרטגיים והטקטיים, וזה שהצלחתם להשיג באמת את היעד של הגיוון, ולהבין שבאמת דרך הגיוון אנחנו משיגות את הייצוג המהותי, אבל להבנתי זה הגבול שאנחנו יכולות להגיע אליו. נכון שיש תפקידים מסוימים שבהם אנחנו נוכל לדרוש אולי הכשרה מקצועית, כמו למשל הממונות על ההטרדה מינית, או המהלך שעשינו עכשיו במלאג של המדד של הקו המשווה, ודיברנו על כך שנדרשת הכשרה מקצועית, קורס כזה של 18 שעות, של 30 שעות, תעביר אחרי לרארד או מישהי אחרת, אבל זה, שוב, יש גבול לכמה אנחנו נוכל להציב את המבחנים האלה, ואנחנו לא נוכל לחסות פה את כל הזירה. אז זה ברמה הפרגמטית. ובדקה אחת להגיד ש... מהותית, אמרתי, הנימוקים שלי לפריטטיות הם גם פרגמטיים וגם מהותית. אני מסתמכת פה על הניסיון המצטבר ועל מה המחקרים אומרים לנו. עכשיו, זה לא תחום המחקר שלי, אז אני יכולתי לראות רק את השורות התחתונות, אבל אני חושבת שבאמת צריך לעשות פה מחקר יותר מעמיק, שתהיה לנו
המקום שממנו אנחנו נבוא עם הדרישה הזאת, אבל מחקרים אודות ההשלכות של הייצוג הנשי כן מראים לנו, שאם בהתחלה היה ספק בתחילת הדרך, והמסקנות היו מעט מסויגות בשאלת ההשפעה בפועל, ודיברו על זה שבאמת אפשר היה להראות שנושאים של נשים נכנסו לאג'נדה, אבל לא השפיעו על התוצאות של קביעת מדיניות בסופו של דבר, יש מחקר מאוד מאוד מפורסם מרואנדה, מ-2008, אבל לאט לאט, 10 שנים אחרי 2008, אנחנו רואות כבר מסקנות אחרות, ואנחנו רואות שככל שמגיעה מסה מצטברת, ויש כאלה שאומרות שזה ברגע שעוברים את ה-30% של נשים, יש כאלה שאומרות שצריך לעבור את ה-40% של נשים, ולכן אני אומרת, צריך להגיע ל-50% של הנשים. כשעברנו נקודה של מסה מצטברת, אז יש הבדל בפועל, והן כן משפיעות על קבלת ההחלטות בסופו של דבר, ויש מתאם ברור בין שינויים בנושאי ליבה שקשורים לזכויות של נשים, מחקר שמרתק שאני ראיתי על 159 מדינות, פרק את זה לנושאים של החל ממכסות בחיים הפוליטיים, דרך השוואת זכויות, הורות בין אבות לאמהות בגירושין, דרך הגנה מפני אלימות במשפחה, מאבק באלימות מינית כולל אונס והטרדה מינית, אמרתי, 159 מדינות, אפריקה ומחוץ לאפריקה, נמצא מתאם חיובי בין שיעורן של נשים בפרלמנטים, לבין התקדמות חקיקתית בכל אחד מהנושאים האלה, שהם בוודאי נושאי ליבה של קידום נשים ושל זכויות נשים. אז המסקנות בעיניי הן ברורות, אנחנו חייבות להציב לעצמנו מעכשיו את היעד של הפריטטיות, דרך המכסות, בלי מכסות זה לא ילך, זה לא יזוז, וגם את זה המחקרים מלמדים אותנו, וזו התשובה שלי לשאלה האסטרטגית שאתן הצבתן לנו, וזה גם וגם, כמובן אמרתי, לא לזנוח את הג'נדר מיינסטרימינג, אבל אנחנו חייבות להיות הרבה יותר נחושות, מוצקות ועיקשות בנושא הזה של הפריטטיות. תודה.